אתה פחדן. אתה בכל הממשלה שלך פחדנים, תעשו משהו. לדברים הקשים האלה לא היה מוכן ראש הממשלה נפתלי בנט, ביקורת חריפה שהטיח בו יוסי, אביו של בראל אחיה חדריה, שנלחם על חייו בבית החולים. אתה עורר, אתה ממד מפחד, נעבד? אתה מפחד? ולא לראות, כן לראות, לראות ככה. מה זה? כמה כיוונים של החלטות? מה, אתם לא יודעים לקבל החלטות? אבל הסיפור מאחורי השיחה הזאת הוא לא בהכרח הביקורת, אלא העובדה שיומיים אחרי האירוע הקשה בגבול הרצועה, ראש הממשלה בנט לא ממש בקיא בפרטים, זה מתחיל בשמו של הלוחם. אני רוצה לדעת כרגע איפה יוסי מאושפז? בסורוקה. סורוקה, ואתה שם? אתה... ונמשך בשאלות שכל המדינה יודעת את התשובות עליהן, חוץ מראש הממשלה. בראל כרגע נותח מצבו אנוש. והשיחה הזאת שנמשכה 3 דקות והסתיימה בניתוק של האב, הוציאה מדעתה את ניצה, אמו של הלוחם. אדון בנט, קשה ב10:30 בלילה. אתמול ראש הממשלה צריך להתקשר ולשאול איך הוא מרגיש. איפה אתה? איפה? מיד לאחר פרסום הקלטת השיחה, ראש הממשלה מיהר להתנצל. יוסי הביע בפניי כעס ותסכול טבעיים, ואני מחבק אותו ואת משפחתו. ההחלפה בין שמו של בראל לבין שם אביו קרתה בתום לב, ואני מבקש להתנצל על כך מעומק ליבי, אמר ראש הממשלה. בינתיים גם היום אין שינוי במצבו של בראל, ובני משפחתו לא זזים מחדרו. כל עם ישראל שיתפלל לשלמה, שיחזור למה שיהיה, לפחות שיהיה, לא יותר מזה, זהו. ומאז הקריאה הזאת של אביו, בכל הארץ מתגייסים להתפלל להחלמתו של בראל. משבת בערב כבר המון נציגים מהמכינה פה, ואנחנו פה לתמוך במשפחה, אחד בשני. לתמוך ולהתפלל עבורו בראל בן ניצה. החיוך הנבוך, המבט שומר הכל. מאלה שהמכינה מספרת עליהם שהם הכי טובים שלנו. שזרקה על עצמה בדיוק כמו שהיא. חבריו ליחידה שכמה מהם היו לצידו כשנפצע בגבול הרצועה, נשאו תפילה מרגשת ממש ליד מיטתו. המקום ירחם, ירחם עליהם. אני רוצה שכולכם תשאירו אותי ביחד לרפואת בראל שמואל וניצה, אותם מזום הבא. וגם עומר אדם מול אלפים ביקש להקדיש תפילה להחלמתו של הלוחם שנאבק על חייו.